היא נולדה וגדלה בפתח תקווה, ביתם של תקווה וצבי. בגיל 16 החלה לדגמן, לשחק ואף ניסתה את מזלה גם בחול. עם השנים היא הקימה עסק מאוד מאוד מצליח, הקרוי על שמה. היא הוציאה שני ספרים אוטוביוגרפיים. הייתה בעבר חברת כנסת, אימצה שני ילדים, התגרשה פעמיים, אותו הגבר, וכיום היא נשואה לרוני. וכמובן עומדת בראש החברה פנינה רוזנבלום בע"מ. ערב טוב, פנינה רוזנבלום. איזה כבוד שאת פה, תודה רבה שבאת. תודה רבה, כבוד הוא לי. לא, לא, באמת, באמת. את שמחה לראות אותך, יפה, מדהימה. תראי, פנינה... אחרי כל כך הרבה ילדים, ובעל כזה מקסים. ברוך השם, ברוך השם. ברוך השם ואמונה. נכון, בלי האמונה, מה, לא יודעת מה היה. נכון. את האמנת, אפרופו אמונה, את האמנת בהתחלה, שהתחלת ככה, שהעסק הזה הוא יהיה מפעל החיים כל כך גדול? האמנתי שכבר בגיל 18, שבגיל 30 אני אשב על כיסא מנכ״ל, זה היה החלומות שלי, אבל באמת שהתחלתי, ידעתי מהר מאוד שאני הולכת להצליח בגדול, כשהבנתי והייתי באיטליה וקניתי את המוצרים הראשונים שלי, וראיתי שם שכל החברות הבינלאומיות קונות מאותם מפעלים שאני קונה, והבנתי שאני מביאה מחיר טוב לכל נפש, והבנתי אז שאני הולכת להצליח, כי אני מביאה מוצר טוב במחיר שכל אחד יכול להרשות לעצמו, וידעתי שזה הולך להיות הצלחה. אבל חשבת, אוקיי, הצלחה, אבל חשבת שזה יהיה מפעל חיים, כל כך הרבה שנים הצלחה? כן. לא יודעת, מדהים. כן, אבל עבדתי קשה. כן. זה לא בא בזבנג וזה בא, אין מצב. זה באמת עבודה של כיתות רגליים ומיץ את החמץ, את הנשמה. למעלה מ-30 שנה. באמת להגיע להישגים אתה צריך לעבוד קשה, נכון. לרכוש את אמונם של אנשים, לא בקנייה הראשונה, אלא בקנייה השנייה והשלישית. אנשים קונים את המוצרים שלי כבר למעלה מ-35 שנה, את הקרם גוף, את הדודורנט, את הסבונים, את השמפונים, כן. את הגרנולה, את כל המוצרים. זה לרכוש את אמונם, זה לא פשוט בשוק תחרותי. וכשאת באה למדפים יש לך מיליון ואחת חברות, ואת מתחרה עם כולם. אבל למדתי דבר אחד, שאנשים יודעים להעריך איכות. והם יודעים שעם איכות אני לא מתפשרת, אני נותנת להם מחיר שאיכותי במחיר לכל כיס, וזה מה שחשוב. נכון, אבל אם אני לוקחת אותך דווקא לפני החברת קוסמטיקה, הייתה החברה לסנדוויץ'ים, מה קרה איתה? לא, זה היה ממש קצר, כיוון שיום אחד הייתי במחסן, והייתי אמורה לספק 2,000 סנדוויץ'ים לכינוס הפועל, והגעתי בשבת, ואף עובד לא הגיע, ומצאתי את עצמי לבד במחסן, בלי אף עובד, ומהר גייסתי, כי יש לי אחריות, מילה זה מילה אצלי, וגייסתי את כל המשפחה לבוא לעזור לי לעשות את הסנדוויץ'ים. הגעתי עם 2,000 סנדוויץ'ים לכינוס הפועל והכל, אבל מהר מאוד ראיתי שאין לי כוח להתעסק עם מאפיות ב-5 בבוקר, ועם ירקנים, ועם זה, זה פשוט... לא בשביל. העדפתי להוציא גרנולה, רוטב, אוף, בפנינה אוזן ובאם, מאשר להתעסק ולעשות סנדוויץ'ים. אבל זה היה סנדוויץ'ים נורא טעימים. אני בטוחה. את התחלת מדוגמנות? כן, הייתי הדוגמנית מספר אחד במדינה, הייתי... תמיד הרגשת משהו. יפה? גם בתור ילדה, תמיד כן. ידעת שאת יפה? מרגע שהיו לי הרבה מחזרים, הבנתי שאני מאוד יפה. מלא מחזרים, שאמא שלי הייתה רצה עם מקל להרביץ להם שיעזבו אותי. זה היה כבר בגיל, אני יודעת, 13, 14, 15, משהו כזה, בגיל הזה, כן. והרבה פעמים חשבו אולי שאת רק יפה, זה יצבן אותך? מאוד. זה הכי מעצבן בעולם, שמסתכלים על בחורה ואומרים, את רק יפה. אין כזה דבר בחורה רק יפה. יש זה יפה כל לך אחד... בעסקים למשל, נכנס לעולם עסקים, אמרו, טוב, זאת התבלבלה. תשמעי, זה יותר הפריע לי בשנים שהיום זה הרבה לא, פחות. היום ברור שלא, אז, כן, כבר 30 שנה, אבל כן, דווקא בהתחלה. כן, אז כן, זה מאוד הפריע לי ש... הייתי צריכה גם להילחם בזה, תהי בלונדינית ותשתקי, או את יודעת, זה הייתי צריכה להוכיח לכולם עוד יותר. ולעבוד עוד יותר קשה ולהסביר שזה לא קשור לצבע שיער שלך, זה קשור למה שאת משדרת, ומי את ומה את, ושיתייחסו אלייך כאישה, ולא כאל אל פריט יפה שבחלון ראווה, את מבינה? כן. אז זה לקח לי יותר זמן, להוכיח, זה היה יותר כן. קשה, יותר וגם קשה. בתקופה שלי זה היה עוד יותר קשה, אל תשכרי שהיום, היום כל הנושא של נשים והקדמה ומתייסות ועד הכל, בכל תחום כמעט יש לנו נשים, שזה דבר נהדר,
אז היום העולם העסקי הרבה יותר פתוח כן, מאשר פעם, בדיוק. למשל. בתקופה שלי זה היה הרבה יותר קשה. כן. יותר קשה. טוב, אז נו, חייבים לשאול אותך, בגיל 66, מה סוד הקסם נראות ככה? אני בת 45, אני רוצה לדעת איך אני בגיל 66, גם כן ככה. יש כמה דברים. כן. אוקיי? אל תעשי לי עכשיו הרצל, פנינה רוזנבלום. לא. זה כמה דברים. זה מתחיל גנים קצת, אבל זה לא מספיק בכלל. נכון, דיברנו על זה. שמירה על משקל, ולא להשתנות בלעלות 20 קילו, לרדת 20 קילו, 10 קילו לפה, 10 קילו לשם. יש מצב בגיל מסוים, שאת שמה טיפה הזרקות, טיפה תוספות. למשל, אני עשיתי אפפיים לפני 10 שנים. למה העיניים שלי דמעו לי ולא יכולתי להתאפר בכלל. עכשיו, אחרי 10 שנים, האפאף טיפ-טיפה, זה הדבר היחידי שעשיתי בפנים, לא עשיתי ניתוחים פלסטיים ושום דבר. ומה עם הזרקות? אבל אני אומרת, הדבר היחידי, אז מה שאת עושה, אז בשביל לשמר את זה, ולא ללכת לעוד ניתוח, אז את יכולה להוסיף הזרקה פה, אבל, אז עשיתי, ואז חסכתי לעצמי שאני לא צריכה ניתוח נוסף, ואם את צריכה טיפה תוספת כאן, או טיפה, ממש בעדינות ובקטנה, אבל לא הייתי צריכה ניתוחים, למתוח אותם, את מבינה שזה נורא. נכון. או בגיל 30 להתחיל לעשות הזרקות. תתחילי בגיל 20 לשים קרמי ולשמור על הצוואר והכל, ואז את תראי אחרת לגמרי. בגיל איזה. ולשתות הרבה מים, לזכור, לא קולה וכל הדברים האלה, מים, פירות, ירקות, ספורט. תזונה מאוזנת, ספורט למי שאוהב. את לא אוהבת? לא. גדול, את עושה ספורט, כל הכבוד. אני אצלנית. גדול, גם אני. אבל אני עושה יוגה, הרבה יוגה. אני רוצה לחזור דווקא לילדות שלך בפתח תקווה. אבא שלך עזב בעצם את הבית שהיית בת שנתיים? איך זה לגדול? בת שנה ושמונה חודשים. כן, סליחה. גדלתי עם אמא. אמא גידלה אותי בעושק נוראי, אבל כל הכבוד לה. היא עשתה, איך אומרים, את העובדת, היא הייתה חרוצה. אני נורא דומה לאמא שלי, מאוד, מאוד. אמא שלי הייתה הצלע של חיי, מה שנקרא, היא הייתה פשוט אישה מדהימה, ישרה, הגונה, חרוצה, כל מה שאת רק רוצה, באמת. היו שנים קשות. שאבא עזב, היו שנים קשות? כן, לא, אבא זה אבא, הוא לא היה בכלל, אבא איזה אבא, הוא לא היה. אני מצאתי אותו בגיל 29 בגרמניה. וואו. כן, חיפשתי אותו בכל העולם, ועד שמצאתי אותו, את מבינה, אבל כי היה לך חשוב למצוא אותו? היה חשוב לדעת מי זה אבא שלי, הייתי סקרנית. הוא היה איש נחמד, הוא היה איתי 10 שנים, עד שהוא נפטר. אז אבל הייתם בקשר טוב אחרי שמצאת כן, אותו? כן, הוא היה איש נחמד. היו לו גם חיים לא קלים, והוא גם עבר, הוא היה שובב, הוא עשה שטויות. תשמעי, אנשים, צריך לדעת גם לסלוח, כי לפעמים אנשים בצעירותם עושים שטויות, ועושים טעויות. אבל אם המהות של בן אדם הוא טוב, אז את יכולה לפעמים לסלוח. נכון. ואמא שלך נפטרה לפני יותר 99. וואו, הרבה זמן. הרבה זמן. ממחלת הסרטן, והיא הספיקה לראות את ההצלחה, או לא כמו שהיא הספיקה? כן, ההצלחה היא ראתה, את הנכדים היא ראתה, שאהבה אותם נורא. את החתונה שלי היא ראתה, זאת אומרת, אני מאושרת שהיא הצליחה לראות את הדברים היפים. את הדברים, כן, שנתתי לה קצת סיפוק גדול. היא הייתה גם, כשיצאה לפנסיה, היא עבדה אצלי גם. כן? כן, תקופה מסוימת. בתור מה? היא הייתה יחד עם הדודות שלי, משפצות את המוצרים, אלא אנחנו מקבלים את המוצרים מהרשתות נורא מקורקה וזה, ואז משפצים אותם, מחליפים אריזה, כל מיני דברים כאלה, כן. ומתי היא הכי חסרה לך? היא תמיד חסרה לי, אני תמיד מתגעגעת, את יודעת. איך אומרים? היא איתי כל הזמן, זה לא יעזור. מרגישה כן. אותה? תמיד, כן. ויש איזה רגע כזה שאת אומרת, יאללה, עכשיו ממש הייתי צריכה את אימא? ברור. אז יש לי קשר לקדוש ברוך הוא, קשר ישיר, והוא גם נותן לי את הכוח הגדול מאוד. את יודעת, אני כל בוקר קוראת פרק בתהילים קבוע, אחד של כל החיים, לפני שאני יוצאת מהבית, ותמיד היה לי קשר לקדוש ברוך הוא מאוד חזק, זאת אומרת, בכל רגע שתמיד בחיי, בטוב וברע, תמיד אמרתי תודה, כי אני חושבת מה שאלוהים נתן לי, אני רק יכולה להגיד תודה, גם אם טוב וגם אם רע, וכולנו יש לנו רגעים כאלה ורגעים כאלה, אנחנו עוברים, החיים זה יש בהם דינמיות של הכל, אז אבל צריך להגיד תודה, באמת, מאוד חשוב. אז את מרגישה מחוברת לקדוש ברוך הוא? מאוד, כן. אני לא בן אדם, את יודעת, בשבת, זאת אומרת, אני על תורה המצוות. אני חילונית לחלוטין, אבל האמונה שלי היא מאוד חזקה.
מאוד חשוב, אני חושבת שאי אפשר לחיות בלי אמונה. זה בלתי אפשרי בכלל, לא הייתי שורדת את הרגעים השמחים או הקשים שיש לכל בן אדם בחייו בלי אמונה. ממש. מקסימות. כן. טוב, אנחנו נעצור רגע להפסקת פרסומות קצרה, וכשנחזור פנינה תספר על הרצון להיות סבתא, והאם יש סיכוי שהיא תחזור לכנסת, ואיך היא מתמודדת עם הקורונה, אנחנו כבר חוזרות. תודה שחזרתם אליי, נמצאת איתי היום בתוכנית פנינה רוזנבלום. לפני כשנה וחצי, הבת שלך חן התחתנה, מרגש מאוד. משהו. את לוחצת? רוצה נכדים? אני רוצה מאוד נכדים, ובעזרת השם זה יקרה, היא בת 27, היא עדיין צעירה. נכון. הם עובדים על זה, ואני מאמינה בקדוש ברוך הוא שבסוף זה יקרה. היא גם מנהלת לי את החברה, היא תותחית. יד ימיני, גאווה גדולה מאוד, גם הבן שלי גל עובד בחברה, וזה גאווה מאוד ששניהם איתי ביחד בחברה, וממשיכים את דרכי, והתברכתי וזכיתי. וזכיתי לחתן מדהים גם. חשוב. משפחה טובה. חשוב, כן, חשוב מאוד. כן, מאוד, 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 באמת. עד כמה המשפחה חשובה לך בתוך כל הקריירה? אחי. אחי הרבה. אני חושבת שמשפחה זה עוגן לכל. אני בן אדם נורא של זוגיות, ואני בן אדם נורא של אהבה. ואני תמיד אומרת שבלי אהבה אני כמו פרח נבול. זאת אומרת, זה נורא עצוב ובודד, ובמיוחד את מרגישה את זה עוד יותר בקורונה, כמה חשוב משפחה, וכמה חשוב זוגיות, וכמה חשוב החיבור הזה. מאוד חשוב, אבל גם בזה צריך להצליח, זאת אומרת, גם זוגיות לא טובה, זה קטסטרופה, אז עדיף להיות לבד, נכון. זאת אומרת, עם כל הכבוד, לא בכל מחיר, את מבינה, צריכה במחיר שבאמת יהיה לך טוב, למרות שלשים שני אנשים ביחד, משני עולמות אחרים, אז נכון שתמיד יש אי הבנות או דברים, אבל את צריכה להיות חברה של הבן זוג שלך. וברגע שאת חברה שלו, קודם, לפני המאהבת ולפני האישה, אז אפשר להתגבר על הכל, וזה נורא חשוב. קשר טוב. אמינות, אמינות בקשר זה דבר נורא חשוב, כבוד הדדי בקשר זה דבר... אם אין אמינות ואין כבוד הדדי ואין חיבור של חברות, זה לא מחזיק. נכון. ויצא לך כבר להיות חברת כנסת, בחירות. כן. היית רוצה לחזור או לא? לא עכשיו. לא. לא, אני חושבת שהיום הפוליטיקה נראית מכוערת מאוד, כי זה פוליטיקה של כן ביבי, לא ביבי, כן ביבי, לא ביבי. אין לה שום מהות, אין לה שום עמדה, אין לה שום... כל אחד חושב שיש לו את הניסיון להיות ראש ממשלה, וזה נורא והיום. אני לא אומרת שביבי חף מטעויות, או כל אדם חף מטעויות, ואני לא יודעת אם בית משפט בעתיד ירשיע אותו או לא ירשיע אותו, אבל בינתיים עד שבית משפט לא מחליט מה גורלו, כי רק בית משפט יכול להחליט, נכון, ולא נכון, אף אחד, נכון. ולא אני יכולה לשפוט אותו, לבינתיים הוא עושה דברים טובים למדינה, הוא הביא לנו את החיסונים מה שאין באף מקום, הוא הביא את השלום, תשמעי, יש לו המון המון ניסיון, ואי אפשר לזלזל בניסיון הזה, ולכן מאוד עצוב לי לראות את המדינה כן ביבי, לא ביבי. אבל אם היו מתקשרים אלייך מהליכוד? לא הייתי באה. לא. ממש לא. אני פשוט לא, אני עכשיו, מה שחשוב לי זה הפרויקט שלי. הפרויקט הזה זה, הקרמים האלה שלי, הם הולכים לכל העולם. יש לי חברה שנקראת פנינה רוזנבלום, CBD מוצרים בעם, אני מחכה שיפתחו את החקיקה בארץ. אלה מוצרים... ההם מאושר כן, משרד כן. הבריאות. המוצרים האלה כאן הם מאושרים משרד הבריאות, אבל אני מחכה שיפתחו את ה-CBD, שיוציאו את הסם, פקודת הסמים כמו בכל העולם, כי יש לי את המוצרים שלי של CBD באנגליה מיוצרים, ואז אני אביא אותם לארץ. יש לי גם חוזה עם קנדוק, חברת הקנאביס הגדולה בישראל, שאהוד ברק עומד בראשה כנשיא של החברה הזאת, ואנחנו הולכים ביחד להוציא מוצרים עם שרלוט וויבס, החברה האמריקאית הגדולה ביותר בעולם, מוצרים פארה רפואיים.
אז אני מחכה שיפתחו באמת את ה-CBD פה בארץ. ויש לך באמת קמפיין למימון המונים, עשית קמפיין. אז גמרתי כבר, גמרנו את הקמפיין. גמרתם? גייסנו 5,730,000. מדהים. גייסנו את הכל שבוע לפני, גמרנו את הקמפיין. מדהים. ויש לי שותפים מדהימים, כמו רמי לוי וחיים הורוביץ ואבי בניהו ועידו חג'אג' ומלא מלא מלא מלא, ועוד 600 משקיעים מדהימים אחרים מהציבור, מהעם שהאמין בי. אז יש לי מחויבות גדולה מאוד כלפיהם. ברור. בשביל ללכת לבורסה בעוד שנה, ולכן אני לא רוצה להיות בפוליטיקה היום. אולי יום אחד כן, לא. עכשיו יש לי מחויבות למשקיעים שלי, קודם כל. ולצד ההצלחה, בכל זאת היו רגעים קצת פחות טובים, יש את המעילה שהחברה שלך ספגה ונחשפה בתוכנית... לא, לא המעילה, חס וחלילה, עוד מעט תגידי, מעילה זה כאילו המעילה, לא אני, זה מישהו ניסה... לא, ברור. מישהו ניסה לרמות אותנו, הוא יושב בבית סוהר דרך אגב. כן, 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 אתכם כחברה ניסו... הוא לא הצליח כל כך, בקטן, את מבינה, אבל כי מהר מאוד עליתי עליו, בגלל... תודה לאל, בזכות המתחזים. אבל הוא עכשיו יושב בצוהר. הוא יושב בצוהר. אבל אחרי זה, זה גרם לך קצת פחות לסמוך על אנשים? זה גרם לי להיות יותר זהירה, וכל אדם, אני קודם כל בודקת בגוגל. אני שמחתי על מישהו שהביא לי אותו, הנהג שלי שהביא לי אותו, ולא עשיתי עליו בדיקות, כי הנהג שלי אמר לי, נה, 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 נה. אסור לסמוך יותר מדי, צריך קודם כל, קודם כל, קודם כל, לבדוק בגוגל, כמו שצריך על הבן אדם, לקחת ממנו תעודת זהות, לקחת, זאת אומרת, אני היום, אם פונים אליי בהצעות ודברים, אני קודם כל תעודת זהות וגוגל, ובודקת מכל הכיוונים, והרבה יותר זהירה. אין מה לעשות, אני לא עושה טעויות פעמיים, פעם אחת זה מספיק. נכון. שני הילדים, את סיפרת, עובדים איתך בחברה, אבל איך זה, איך מצליחים לעשות ההפרדה ברגע הזה שאת צריכה להיות, סליחה, אני רוצה את העבודה שתעשה, לבין זה הילדים. עבודה ועסקים. תקשיבי. משפחה ועסקים. אני לא צריכה עם חן את זה. יש בינינו חיבור מדהים, ואנחנו כל כך... חן כבר עוד מעט שנתיים איתי בעסק, לא היה לי אפילו... ויכוח הכי קטן איתה. אנחנו כל כך דומות, אנחנו כל כך נפשות תואמות. גל נמצא בשטח, אז הוא פחות, יש לו קונטקט איתי ישיר, ו... באמת שאין לי, אין לי, באמת, יש לי ילדים טובים. ברוך השם. ואיך בתקופת הקורונה, איך את מצליחה, איך את מה, איך עובר עלייך הקורונה? תראי, אני אלוהים ברך אותי, ואני צריכה להגיד כל יום תודה לקדוש ברוך הוא, כי אני בקוסמטיקה, ויש לי מזון, ואני מוכרת גרנולה וקוסמטיקה, והכל זה תחום שלא נפגע. וגם הקרמים לא נפגעים, כי אנשים צריכים את זה. אז אני צריכה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, אבל ליבי עם העסקים, ותשמעי, הקורונה הזאת זה כל העולם. זה לא איזה משהו שקרה למדינת ישראל ומישהו, ואף ראש ממשלה בשום מקום בעולם לא מבין איך להתנהל ומה לעשות, וכן פותח וכן סוגר וכן נוסעים ומנסים ככה ומנסים ככה, ופתאום בא לך מוטציה כזאת עכשיו ועוד מוטציה, ואני התחסנתי, אבל אני לא מרגישה בטוחה גם, אני שמה מסכות, כי כל שנייה צצים לנו מוטציות, ועצוב לי נורא, ואני רוצה להגיד את זה למצלמה, שאנשים לא הולכים ומתחסנים. ביבי הביא לנו את החיסונים, ובכל העולם אין חיסונים. בלונדון מתים להתחסן, בפריז מתים להתחסן, בגרמניה מתים, באמריקה. דווקא לא מתים להתחסן, אנשים, פנינה, הם, כן, לא, הם לא מתים להתחסן. מתים להתחסן, ופה אנשים, תאמיני לי שכן. הם מפחדים, הם אומרים, בוא נראה מה קורה בישראל, יעשו את כל השפני ניסיונות לא, בישראל. לא, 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 ממש לא. ואז נראה מה קורה. אז אני אומרת לך שזה ממש לא, זה תמצוץ קטן של אנשים, ואני חושבת... אנשים מפחדים, והנה, את בעצמך אומרת, התחסנת, ואת דואגת מהמוטציה. אני, כן. אבל אני התחסנתי מסיבה אחת פשוטה, שעדיף לי להתחסן מאשר להיות במחלת קורונה ולהדביק אנשים אחרים. אנחנו חייבים לעולם ולחזור לשפיות ולחזור לחיים להתחסן שזה חובה, כי אני מאמינה שהחיסון שבטק אותו, ה-FDA, וישבו שם גדולי הפרופסורים, אף אחד לא טעף, אף אחד, אף אחד לא ציפה שהתפתחו מוטציות נוספות. אז, אבל אני הבנתי שחלק מהם גם, גם החיסון הזה טוב. כן. אבל בכל מקרה, זה עדיף מאשר להתעכל בקורונה ולהדביק אחרים, ואי אפשר יהיה לא לפתוח את המשק, ואי אפשר לנהל חיים נורמליים. בהחלט. ואני חושבת שכולם צריכים ללכת להתחסן, וזה חוסר אחריות מאנשים שלא מתחסנים. הם פשוט פוגעים באחרים. אז פנינה, באמת זו תקופה מאתגרת, ואנשים עוברים תקופות לא פשוטות, גם מצב הכלכלי של אנשים, ואני בטוחה שגם הרבה באים לבקש את עזרתך, ומה היית מאחלת לכולנו כעם? הייתי מאחלת קודם כל מה שכולם היו מאחלים לעצמם, שהפרנסה תחזור להם להרבה מאוד עסקים שהפסידו כסף,
ושכולם יעופו לחול לאיזה חופשה, או בארץ לאיזה חופשה. בארץ, יעזרו לעסקים בארץ. ברור. קודם כל בארץ, לאיזה חופשה, ואחר כך לחול לאיזה חופשה, כי כולם צריכים להתעברר בשביל להחזיר את השפיות ממה שקורה. אבל הכי חשוב שיחזור להם הבריאות, כי הרבה אנשים גם בקורונה שנפגעו, יש להם תסמינים וכל מיני דברים, שיחזור להם הבריאות, והכי חשוב שיחזור להם גם הפרנסה. הרבה אנשים פונים אלייך לעזרה, יש הרבה אנשים... אנחנו תמיד עוזרים, למה שאפשר. תמיד עוזרים ותמיד נותנים כתף, את יודעת, מה שאפשר. יש לך טיפ לעסקים איך לשרוד את התקופה הזאת? להיות יצירתי, להיות יצירתי ולנסות להחליף סוויץ', לעשות סוויץ', לחפש דברים אחרים, אין מה לעשות, להתאים את עצמך לתקופה. אין מה לעשות, אין דרך אחרת. ולהיות מסודר בשביל שתוכל לקבל מהמדינה את העזרה, כי אם אתה עסק לא מסודר, אז המדינה לא יכולה לעזור לך, אבל אם אתה עסק מסודר, אז המדינה יכולה לתת לך, כי אם הפסדת כסף, אז יש תקציבים, יש קרנות, יש הכל, והמדינה משלמת לך, אבל כשעסק לא מסודר, ואם הוא עובד רק בשחור, אז אף אחד לא יכול לעזור לו, זה בעיה. נינה, הקשמת הרבה הרבה חלומות. כן. הרבה חלומות, כבשת הרבה יעדים, המון המון. מה הדבר שאת אומרת, זה אני הכי גאה בו? קודם כל, אני אתחיל במשפחה, אני גאה בזה שיש לי משפחה מדהימה, ושזכיתי, בעל, ילדים, באמת, נכדים של בעלי, ילדים של בעלי, כולם ביחד, באמת, משפחה שזכיתי, חתנים, חתן שלי, אחר כך כמובן העסק שלי, שזה הגאווה הענקית שלי, זה הפרנסה, זה כמו החיים לא פחות חשובים ממשפחה. אבל יש לך עוד נשאר לך חלומות להגשים? כן, אני רוצה קודם כל להצליח למשקיעים שלי שהאמינו בי, ועם חברת פנינה רוזן CBD לכבוש את המדינה ואת העולם, לצאת לבורסה, להביא את כולם למקום של, שאני בונה את כל הליין של הקוסמטיקה שלי והכל, ואחר כך לצאת לפנסיה ואולי לפוליטיקה ואולי... מי יודע. מי יודע. יש דברים שאת מתחרטת עליהם? כן, אני מתחרטת שעשיתי טעויות ב-2008 והפסדתי המון כסף. איזה טעויות עסקיות? עסקיות, אבל אם אתה לא עושה, אתה לא טועה, למדתי, תיקנתי, ואני לא אחזור אליהם. כן. אם היית צריכה להגדיר את עצמך במילה אחת, פנינה רוזנבלום היא? אישה ישרה וחרוצה. יפה. יפה, אבל זה אישה יפה, זה הרבה. אחת, מילה אחת. מילה אחת. קשה להגדירה. אדם טוב. פנינה, תודה רבה שבאת. תודה רבה. באמת, תודה רבה, נהניתי מאוד. תודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, ואנחנו ניפגש שוב בעוד תוכנית של מדברים עם עדן הראל.